תהי, מאמר של בעל הלשם הקדוש. אז ראינו שעם ישראל בזמן קריאת ים סוף ידוע היו בצרה גדולה, והקדוש ברוך הוא היה בצרה, כי היה כתרו גדול, הללו והללו, עד והיא באשמורת הבוקר, ראינו פעם שעברה את הזוהר הקדוש, שזה הייתה בעצם התעוררות של והשכם אברהם בבוקר, של זכות אברהם אבינו, שהשכים בבוקר למקום הקדוש הזה, זה עמד לזכות ישראל שהיא קרא להם הים. תראו מה זה, איזה עצמה, איזה השפעה אדירה יש אברהם אבינו. אז נמשיך, זה בפסקה שמתחילה, אלא שהיה כל זה. אם מי שרואה, אותי, אלא שהיה כל זה, דענו ההצלה והישועה וקריאת ים סוף, אלא שהיה כל זה רק מסוד ברית אבות, וכמו שכתוב, ואזכור את בריתי, כמו שאמרנו לאל בכמה מקומות. והנה בגילוי הזה, שהוא הגילוי אור דעתיקה קדישה, שהוא ערך אנפין, אשר מסוד ברית אבות. כלומר שיש איזו הערה שבשפת המקובלים נקראת ערך אנפין, שהיא מהמקום הכי עליון, החסדים ורחמים גמורים, פשוטים, בלי תערובת דין כלל, רק חסד. חסד אל כל היום, אשר מסוד ברית אבות, הנה הוא טוב ומטיב לרעים ולטובים. כן? לא עושים דין, מגיע לך, לא מגיע לך. יש הערה כזאת של חסד, שזה שמשפיע טוב לכולם, בלי קשר למעשים. נדלג על הסוגריים, והוא סובל ומעלים עין מסוררים. אמנם, הנה פשוט הדבר, כי הגילוי הזה, הנה אי אפשר לעמוד בקביעות אתה. ברור שהערה כזאת היא שהשם משפיע טוב בלי דין, כן? בלי לרעים ולטובים, זה לא דבר שיכול להתקיים בקביעות. כמו שאמר איוב, כי פה על אדם ישלם לו, וכאור אחים שמציינו. ואמרו בה וכמה, כל מה כשמחו וטרן, יוותרו מאוהי. כן, הקדוש ברוך הוא לא מוותר, שום דבר. וזה היה באמת עומק העניין, גוואלד. מה שסרב משה רבנו שלום כל כך הרבה בשליחותו של הקדוש ברוך הוא. כן, למה הקדוש ברוך הוא שולח את משה רבנו? למה הוא כל כך מסרב? ללכת לגאול את עם ישראל. אומר ככה, כי שבעה ימים היה הקדוש ברוך הוא מפתה למשה, שילך בשליחותו למצרים. והוא משום שמשה רבנו אבא שלום ראה שאין ישראל כדאיים לזה, וראה עוד שאין בכוחו להחזיר אותם למוטב, כמו שם גם כן בשמות רבה וכו', ולא שמעו אל משה לפרוש מעבודה זרה. ואשר ידע שכי הקדוש ברוך הוא מעריך רוחי וגא בדילי, כלומר, הוא ידע שהקדוש ברוך הוא, גם אם הוא עושה מתנת חינם וחסד, סוף סוף הוא גובה את זה. כן, אין מתנת חינם. סוף דבר יש גובה את החוב. לכן לא היה רוצה להיות בזה שליח כלל לראות ברעתם חס ושלום. וואי וואי, חריף. אומר, כאילו, משה רבנו אומר, זה לא הגיוני, אתה לא יכול להגיד אותי לגאול אותם כשהם במצב שהם לא יכולים להיגאל, אז אני אגאל אותם, ואז הם שוב, כי ידעתי אחרי מותי כי אשחית השחיתון. כן, אז מה אילו חכמים בתקנתם, אומר משה רבנו הקדוש ברוך הוא. זה לא פשוט. ולכאורה הוא צודק. כן. וזה היה גם כן טענת משה רבנו שלום, השמע לקדוש ברוך הוא, למה הראות על העם הזה? למה זה שלחתני? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, ואצל לא הצלת את עמך. כן, משה רבנו בא בתקיפות, לא יודע, אני קורא לזה חוץ פייסגן. אפשר לומר על משה רבנו, אבל הוא אומר ככה, לקדוש ברוך הוא, מה אתה עושה? למה ראות על העם הזה? למה שלחת אותי? הרי אני כבר אמרתי לך מראש, אל תשלח אותי. ידעתי מה הולך להיות. כי חשב משה רבנו עליו השלום, כי מה שתכבד העבודה עליהם, היה זה משום שלא שמעו אליו לפרוש מעבודה זרה שבידם. כן, הוא ידע, אני אגיד להם, טוב, רוצים גאולה, אז לפרוש מעבודה זרה. הם לא יעשו את זה, אז רק יעורר עליהם עוד יותר דינים. זה מה שמשה, תכבד העבודה. אז מה, באת אליי לעורר את הדינים עליהם? ולזה טל אמר, לא, זה הכנתי מתחילה שכן יהיה, ואם כן, למה שלחתני? חריף. לא סתם משה רבנו טען כלפי שמיה. כן. ובאמת, הרי שגה משה רבנו עליו שלום בכל זה. הן במה שסרב בשליחותו, כמו שטוב, ואיחר אף השם במשה.
אם השם כועס עליו, אז כנראה שהוא טעה. והן, במה שאמר, למה הראותה? וכנודע במאמרם זה הסנהדרין, כן, ציטטתי פה את הגמרא, תניא, אמר רבי אלעזר ברבי יוסי, פעם אחת נכנסתי לאלכסנדריה של מצרים, מצאתי זקן אחד, ואמר לי, בוא והרעך מעשו אבותיי לאבותיך. מהם טבעו בים, מהם הרגו בחרב, מהם יעכו בבניין. והדבר זה נענש משה רבנו. מסביר פה רשי, שכשראה שנעשה לישראל כך, התחיל להתרעם ולהראה לפני הקדוש ברוך הוא, אמר משה וקדוש ברוך הוא, ומאז באתי, שנאמר, אני ממשיך, ומאז באתי אל פרעה, דבר בשמך, הראה לעם הזה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חבל על די עבדין ולא משתכחין. הקדוש ברוך הוא אומר לו, איי איי איי, משה רבנו, נכזבת. הרי כמה פעמים נגליתי על אברהם, יצחק ויעקב באל שדי, ולא הראו על מידותיי, ולא אמרו לי מה שמך. אמרתי לאברהם, קום מתענך בעץ לאוכל רוחבה, כי לך יתננה, ביקש מקום לקבוע את שרה ולא מצא, עד שקנה ב-400 שקל כסף, ולא הראו על מידותיי. מדויק לגמרי, המדרש הזה הוא תמוה, כי גם אברהם אבינו שאל במדקר, שנה... הוא מתייחס לזה. זה לא כזה מדויק, המדרש הזה... אמרתי ליצחק, גור בארץ הזאת, ויהיה אם איך אתה מלמד זכות על משה רבנו, אמרתי ליצחק, גור בארץ הזאת, ומחי בבחיקה, ביקשו עבדה מים לשתות ולא מצאו, עד שעשו מריבה, שתמע, ורוב רואה גריים, רואה יצחק, נמור לנו מים, ולא ירר אחר מידותיי. אמרתי לעקוב בארץ, אשר התושכי אולי לך יתננה, ביקש מקום לנטוע או לא ולא מצא, עד שקנה במאקסיטה, ולא ירר אחר מידותיי. ולא אמרו לי מה שמך. ואתה אמרת לי מה שמך בתחילה, ועכשיו אתה אומר לי, ואצל לא יצאת את עמך. אתה תראה אשר יעשה לפרעה במלחמת פרעה, אתה רואה ואתה רואה במלחמת 31 מלכים. אז זה לשון המדרש, חריף מאוד, כן? יהושע שכובש את הארץ. מדרש ידוע, אבל כמה שהוא ידוע גם מאוד תמוה, הוא דורש לימוד מעמיק. כאילו מעניש אותו? הוא אומר לו, כן, הוא אומר לו, אתה לא תזכה להיכנס לארץ בעצם. כאילו בעצם יוצא מיפה המדרש שכבר אז, לא אחר כך עם ימי מריבה, אלא עכשיו שמשה רבנו אומר לו, כן, בא בטענה כלפיו, למה הראו אותה, למה זה, למה זה שלחתני? כבר הקדוש ברוך הוא אומר לו, טוב, אתה לא, לארץ ישראל אתה לא תיכנס. איזה שם? מידת הדין או מידת הרחמים? מעניין, לא אמרו לי מה שמך. בעצם השאלה איך הוא מה שמך זה כאילו, מה זה ההנהגה הזאת? מה קורה פה? זה לא מסתדר. זה מה שמך, כן? מה שמשה רבנו שואל? כן? טוב, על כל פנים, טוב, לא אין לנו זמן עכשיו להמשיך, אבל... אבל על כל פנים זה דורש פה עיון גדול. אנחנו רואים אבל את החריפות הזאת שמשה רבנו שגע בכך שהוא ערער אחרי מידתו של הקדוש ברוך הוא. הוא בא בטרוניה כלפי הקדוש ברוך הוא. הוא עושה... כן, כאילו הוא עושה... הקדוש ברוך הוא אומר לך, אז תיסע, תתן בו אמון. אבל טוב, זה קצת מפחיד לדבר על משה רבנו, אבל מה שהמדרש אומר זה מה שעושה, וטוב, הוא מסביר אחר כך בהפרש, בהמשך בדיוק מה הייתה דעתו של משה ומה הוא שגע בזה, וזה היה כאן אנחנו לומדים בשביל לתקן בעזרת השם, שם יעזור, שנזכה. חזק וברוך.